השריש ירד אדוני במצוותיו חפץ מאוד טוב שם משמן טוב סוף דבר הכל נשמע את האלוהים ירא ואת מיתותם שמור כי זה כל האדם יעלזו חסידים בכבוד על משלותם אין אבל לכם כל בריאותם הוא יחוס ויחמול ויחמול שמה של האיש הכשר וענה מוקר בבן צדקה ועל חסדים מול המילות ראשם על היקר מלוך מלוא בוחור וקרי בוריס בן אסתת רוח השם תניחנו בגן עדן מלמלכי המלכים ברחמם יחוס עליו עליו יש שלום ועל משכבו יש שלום בדכתיב יבוא שלום ירוחל משכבותם הולך לכבוך לכל ישראל ושומעים ממו חיים ועשר ניחון, וכן ירצון ונאמר אמן. יש את חיים מצורך מנוחלוק של האישה, כשרה בצורה נכבדת, בעלת סתם ולסתים ומלוחמת מרת, רחל, נתקרה רעיה, בת שרה, ברוך השם, תלכנה בגן עדן.